ציון, מחלוף זכרו לברכה, היה הילד הזה שמפרק צעצועים, לומד אותם, מרכיב מחדש, ומשם זה היה המסלול הטבעי, הלימודים במגמת רובוטיקה בתיכון קמפוס קריית שרת. סער היה נוהג לומר, אתגרים הופכים את החיים למעניינים, וכשמצליחים הם הופכים לבעלי משמעות. 2004 הוא התגייס לצה"ל ושירת בחיל הקשר והתקשוב. הוא סיים קורס קצינים, נלחם במלחמת לבנון השנייה. את שירלי, אשתו האהובה, הוא הכיר במהלך שירותם הצבאי. היינו מהזוגות המעצבנים האלה שלא יכולים לחשוב על להיות סוף שבוע אחד בנפרד, שירלי מספרת. כל המילים החיוביות והמאדירות שאליעזר בן יהודה המציא לא הספיקו כדי לתאר אותו. אבא, בן זוג, אחד בדור. ב7 באוקטובר, כ"ב בתשרי תשפ"ד, באותה שבת ארורה שהייתה היום האחרון לחייו של סער, הוא, אשתו ושלושת הבנים, יותם, עומר ולוי, שרו יחד בבסיס ברעים. בשיחה האחרונה שלו עם אמו הוא הרגיע אותה. אצלנו הכל בסדר, אל תדאגי אמא. הוא ניתק את השיחה ויצא להילחם עם חולצת טריקו, מכנסי בית וכפכפים. מהקרב הזה הוא כבר לא חזר. בן 36 היה במותו, השאיר אחריו הורים, אחות, אישה ו3 בנים. יהי זכרו של סער ברוך.